שלום נשים יקרות, כאן אדרת, והיום אני רוצה לדבר על ההבדל בין איך שהרפואה הקונבנציונלית מסתכלת על מחלות, לבין איך הבריאות הטבעית מסתכלת על מחלות. בדרך כלל, כשיש לנו איזושהי בעיה ברפואה הקונבנציונלית, אנחנו הולכים למומחה שמתעסק באותו תחום. אם יש לי בעיות שרירים או, או בפרקים, אני אלך לאורתופד. אם יש לי בעיות אפוזן גרון, אני אלך לאוזן גרון, וכך הלאה. כל אחד מתמחה בתחום המסוים שלו. אבל בבריאות הטבעית אנחנו מסתכלים אחרת לחלוטין. אנחנו מסתכלים על הבן אדם כמכלול, ואנחנו אומרים שאם לאדם יש גם נזלת, גם מיגרנות וגם צרבת, זה בדרך כלל נובע מאותה בעיה, וזה איזה שהן בעיות בקיבה. כשהקיבה, למשל, יש בעיות בקיבה, יש עודף חומציות, אז עולה חומצה למעלה, היא יכולה להפוך לנזלת, והיא יכולה גם להגיע לראש ולגרום למיגרנות. זו סתם דוגמה כדי להראות לכם איך שלוש בעיות שונות, שלכאורה הייתי הולכת ברפואה הקונבנציונלית, הייתי הולכת למי שמתעסק במערכת העיכול, והייתי הולכת למי שמתעסק באפוזן גרון, והם לא היו מקשרים את הדברים ביחד. אז אנחנו מסתכלים על האדם כמכלול, ואנחנו אומרים שכשיש לנו כל מיני בעיות בריאות, הן לרוב נובעות משורש אחד. יש איזושהי סיבה, והגוף, זה יבוא לידי ביטוי בכל מיני דרכים שונות. כלומר, יכול להיות שבעיות פרקים, ועצירות ומיגרנות הולכות ביחד והן נובעות מאותו השורש. זה נראה קצת מוזר, כי זה במקומות שונים בגוף, אבל צריך להבין שהדם זורם בכל הגוף, ואם הדם שלנו למשל מורעל, אז זה זורם לכל הגוף. למשל, אם בן אדם לא יוצא כל יום להתפנות, והצואה לא מתפנה מהגוף, אז מה קורה? כל הפסולת חוזרת לזרם הדם, זה כמו ביוב, ואז זה נכנס לדם. הדם המורעל הזה, עם כל הביוב, מגיע לראש, מגיע לפרקים, מגיע לכל חלקי הגוף, זה הדם שזורם בעורקים שלנו. אז חשוב להבין שאנחנו לא מתעסקים בדברים החיצוניים, אלא אנחנו מחפשים את השורש. והרבה פעמים שורש אחד יבוא לידי ביטוי בכמה בעיות שונות. אז זה היה על קצה המזלג, ואם זה מעניין אותך, אז בהדרכה הקרובה אנחנו נרחיב ונדבר עוד על איך להחלים מבעיות בריאות, ממה בעיות בריאות נובעות, ויהיה לנו המון המון תוכן, אני מקווה לראות אותך, להתראות.